אני מזמינה את האחים והאחיות של אבא, את האחיות של אמא שלי, לריקוד קפקזית עם האקורדיון והטוף שבקלטת, כי הפעם אני רוצה לרקוד ולא לנגן. אז קפקזית, אם אתם תשמרו על רחבה מאוד גדולה. לטוף האקורדיון אני רוצה גם לצרף את יהודה ביאג'יו לריקוד הקפקזי. בואו נקבל אותו בבית הבית. מחיאות כפיים לאחים ואחיות של המשפחה. מחיאות כפיים לפי הקצב. איפה דודה רשלה? כולם, כולם. קפקזית לא הולך בלי מחיאות כפיים. לפי הקצב. איפה הכפיים? מסביב למשפחה היקרה.
כבוד. מחיאות כפיים לסבא וסבתא. איפה סבתא אלן? סבתא אלן, מישה! בוא לרקוד איתי. כפיים לדודה רשלה! כל הקצב הזה שייך לדודה בת שבע! שאחראית עליי שולמית ווייט חיכינו לזה 13 שנה לרקוד קפקזי מסורת שימרו על המסורת ילדים